בסדר? אני אספור אחורה ותתחיל. 5, 6, 7. לפעמים אני מרגיש קצת מכוער, ושאני עם אנשים אני מרגיש כוזר, ואז משהו בתוכי פשוט נשבר, אז אני פותח את הפה ושר. אומרים לי רונן אתה משוגע, וזה פוגע בי נורא, אני מרגיש כמו מצורע, כאילו שאני דרכתי על חרא, כשהייתי קטן הייתה לי פלטה, כל שן הייתה בגודל בטטה, ואז הרגשתי רגשי נחיתות, ומיד נרשמתי לחוג הישרדות. אוי, מה קרה? אולי אני קצת מטומטם, אבל אני לא טיפש. אולי אני נראה לכם סתם, אבל תדעו, זה מה שיש. בן יודע מילים לחבר, מה קורה? הכל בסדר. חבל שאין לו אוצר מילים. מה קורה? הכל בסדר. אולי אתה קצת מטומטם. כן? כן. אולי אתה צודק. אולי לך המוח נסתם. כן? אתה יודע מה זה? לך אין מוח בכלל. אם טיפשות הייתה מדינה, רונן היה ראש הממשלה. המוח של רונן לקח הפסקה, המוח של רונן